טוב, לדעבוני אני פה בחלקת בזיל ו... וקורה פה משהו שאני לא מרוצה ממנו. לא נראה לי שצריך להכביר במילים. לא צריך להכביר במילים, אבל השאלה היא אם המחשב בלי מילים, אם גם הוא, אם מראה בלבד, יוכל... לא רואים טוב עם הפלאפונים. אתם צריכו לסלוח לי, זה מה יש. תן לו עוד תמונה אחת, ככה נפרגן. מה זה תמונה אחת בשביל מחשב? כן, אני פשוט לא רואה שאני לוחץ. אני פה מצא גם לצלם וגם צריך ללחוץ, זה קצת... מה לעשות, אני רק גבר. אוקיי, מערכת מזהה לנו שזה בזיליקום. אני יכול להבין את הדמיון שלה, שהיא יכולה לדמיין לעצמה שאולי זה פלפל, אבל היא שמה לי את הבזיל לפני, ואני מבסוט על זה, כי זה בזיל, ולא פלפל. ואנחנו אמורים לראות פה נגיעות של אש. ומות, אנחנו צריכים לראות שהמערכת תיתן לנו פה מות. זה לפיגמה, זה לא לפיגמה, זה פה סוג של... עושה שחלים. זה שחלים, הטיפול הוא אותו הטיפול. וכפי שניתן לראות, המערכת יודעת מה היא עושה.